ערב טוב, ערב טוב לכם. ערב טוב וברוכים הבאים לעונה שלישית של כוכב מיוחד נולד. מופע הכישרונות השנתי של ילדי שלווה אצלכם בתיאטרון ירושלים. ואיזה ערב הכנו לכבודכם. אומנים אורחים, הפתעות ובעיקר המון המון שירים. אני מבטיח לכם, אף פעם לא ראיתם את הילדים שלכם ככה. לא פחות מ-10 קבוצות הולכות להתחרות הערב על תואר כוכב מיוחד נולד. כל הילדים עבדו במרץ על שירים ועל העמדה, ומאחרי הקלעים יש כבר היסטריה, הילדים כוססים ציפורניים, לא עומדים בלחץ, והאמת גם אנחנו. אני באופן אישי לא יכולתי להגיע להנחות המופע הערב, כי אני צריך להישאר כאן באולפני הרצליה ולעשות חזרות באולפן עם כל הנציגים שלנו ועם כל הכישרונות שלנו, אבל שלחתי נציגים מכובדים ממשפחת כוכב נולד. אני רוצה לקבל את המנחים שלכם לערב. תנו כבוד לחן אהרוני ואסף אשטר, ותבלו יפה. אוהבים אתכם באולפני הרצליה, ערב מקסים שיהיה לכם. חן אהרוני, אסף אשטר, הבמה שלכם.